לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים איתכם שוב יגמי, יגאל סמטוי! מתאמן! היום אנחנו מביאים לכם עוד מוצר מגניב וזה רובוטים נלחמים, הפעם עם שלט, אז אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית לחברת אימברטוי! על כך שהביאו לנו את הסט המטורף הזה, אנחנו כבר עשינו, אם אתם זוכרים, סט של שני רובוטים שהולכים מכות והשליטה עליהם הייתה על ידי תנועות יד מאחור, אז ממש לא כאלה טבעות כאלה בשביל שיעזרו לנו עם השליטה, אבל הפעם זה כבר שלט, זה עוד יותר מדויק בשליטה. אנחנו מקבלים שני רובוטים, עכשיו יש כל מיני רובוטים כאלה, אנחנו לקחנו את הגרסה של הוויקינגים שזה נורא מגניב, יש לנו אחד שהוא בצבע זהב, אחד שחור אדום של איגל ויאללה בואו נפתח ונראה מה יש לנו בקופסה, זה נראה לי מה זה מגניב הדבר הזה. שלוף שלוף שלוף, רגע יש פה עוד משהו שלוף, הם גדולים, וואי ישבתי מאותו קטנים, איזה מגניב. אז הנה השלט של, של השחור אדום, יש לנו יד ימין, יד שמאל, קדימה ולצדדים. אותו דבר. אוקיי, בואו נוציא את הרובוט. שלטים מאוד נוחים לאחיזה. כן, הם בנויים כזה פלייסטיישן סטייל, נכון? יש פה מקום לאצבעות כדי שהם... יואו, איזה מגניב, בואו נפתח את הדלת שלך. יש לו מגנים שפענים, הם יורדים, כן, צריך להעיף את המגנים האלה אחד לשני, איזה יופי, ויש להם ידיים גדולות ומטורפות. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לפתוח את זה ולהכניס סוללות חברים. אוקיי, פתחתי, אז ככה, כל שלט דורש שתי סוללות דאבל איי, טריפל איי, סליחה, והרובוט עצמו שלוש סוללות דאבל איי. עכשיו, בנוסף אנחנו מקבלים פה הוראות הפעלה בעברית, קודם כל שפת הקודש חברים. אוקיי, לא משהו מסובך בכלל, שני רובוטים, שני שלטים, יש שתי מצבים במשחק, וואלה בוא נראה. זה סוללות, בחר את הרובוט שאתה מעוניין לשחק בו, הדלק את הרובוט והשלט שלו, הדלק את הרובוט ואת הרובוטים האחרים, אפשר ללחם בעוד שלושה רובוטים אחרים, אז אפשר לקנות שני סטים וללחם, זה מגניב, משחק קרב משחק, כל מי שתף מדליק את הרובוט שלו, חץ על אחד על הקטנים כדי להתקיל את הקרב, מטרת המשחק במהלך הקרב המנצח הוא זה שיפיל את הרובוט היריב על הקרקע, מגניב, ועל הדרך אנחנו גם יכולים להעיף להם את כל המגנים ומה לא. וזה נחמד, יש הוראות גם באנגלית למי שמעוניין חברים, אז יאללה בואו נכניס את הסוללות, יש פה סוויץ' און ואוף, זה נורא פשוט בפנים כל העסק, יפה, מעניין אם זה עושה גם סאונד כזה של מוזירה שזה מתחיל. הסוללות בפנים חברים, שימו לב, הרובוטים תכלס הם כמעט זהים אבל לא לגמרי, הפרצופים שלנו הם שונים. אוקיי, שנינו ויקינגים וזה, עכשיו כשאני מדליק את שלי, שימו לב, נדלק האור ויש גם סאונד של הוא נדלק. אוקיי, זה מה שנחמד, המגינים האלה יכולים לרדת, את זה כבר ראינו, בתקווה נוכל להעיף אותם אחד לשני תוך כדי מכות. עכשיו השליטה מאוד מאוד פשוטה, יש לנו בעצם קדימה לצדדים, אגרוף ימין אגרוף שמאל, קדימה, תוך כדי שהוא מתקדם הוא מרביץ. אוקיי, ימינה למשל, הוא עדיין מרביץ אבל הוא מסתובב תוך כדי, שימו לב, אותו דבר גם שמאלה, יפה, ואגרוף יד ימין ואגרוף יד שמאל. זה כל הסיפור, לא נשמע מסובך מדי, בוא, שים את הרובוט שלך ותהיה מוכן למלחמה. אז עשית שיעורי בית או לא? סליחה ששיעורי בית. אוקיי, שכחתי אותי. הוא יכול לקום? I lost. How the hell did I lose? לא מרביצים למי ששוכב על הקרקע. אוקיי, בסדר, 1-0, הרי אמרנו שמשחקים עד 3. אוקיי, ויאללה, אז 1-0. מוכן? 3 4 גו. שמאל. לא נורא, בוא נסובב אותך. היה אתה בצלי אבא. אוקיי, אוקיי, ימינה. אופה, העפתי לך מגן. לא, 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 אופה, הבאת. זה נחשב, סליחה, פעמיים הצלתי אותך. רגע, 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 זה לא נחשב?
לזה שאהבתי אותך? שמאלה, כן, נו ועכשיו מה יש אותה, אוף צריך להרביץ עם היד הנכון. לא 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 לא. שתיים אחד, אהבת לי את שתיים מגילים. שתיים אחד, קנית את השתיים אחד? שתיים אפס חושב? אוקיי, בוא ננסה שוב. עדיין יש לי הזדמנות, זאת לא נגמר. יש לך הזדמנות להפסיד? כן. סתכל ציפור. תחזור, חבל שאנחנו לא סופרים את הנפילות. לא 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 לא. אוקיי חברים, תקשיבו, את הסטים המגניבים האלה של הרובוטים, גם האלה שעשינו לפני כמה שבועות וגם את זה, אפשר לקנות כבר היום בחנויות צעצועים וחברים, זה פשוט רובוטים כיפיים. אוקיי, שאתם יכולים לשחק עם חברים, אתם יכולים לשחק לבד, אני מאוד מאוד אוהב את הצעצוע הזה, את הסט יותר נכון, כי זה הרבה צחוקים, זה כיף, זה משהו שאפשר לעשות ביחד עם חברים, עם משפחה, עם הורים, קל לתפעול, והם ממש ממש מגניבים חברים, ויקינגים עם עיניים דולקות וסאונד, אז אני יכול אך ורק ולהמליץ על הדבר המגניב הזה. אז חברים, צפו לבקשה בתגובות, מה אתם חושבים על הרובוטים? אם אהבתם את הסקירה שלנו חברים, כמובן שימו לנו לייק ענק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא שומעים כאן. אתכם ביגל ביגל סמטויד, תודה שאתם אותנו וניפגש בסיפור הבא. ביי, זה לא צולם טוב, ביי איתי, זה עדיין לא צולם, ביי ביי.